אז אלה היו הליקג'ים שלנו, ועכשיו נעבור למה אפקטים נוספים, ובכלל איך אנחנו פותרים את כל הליקג'ים האלה ואפקטים נוספים שאנחנו נתקלים בהם בטרנזיסטורים מודרניים. אז לחלק הזה אני קורא secondary effects and solutions. חלק מהדברים האלה הם קשורים לליקג'ים ולדברים שכבר דיברנו עליהם. אני אוסיף עוד כמה כאלה ואני אדבר על איך אנחנו פותרים את הבעיות האלה. אוקיי, אז נתחיל עם מה שנקרא mobility degradation. וכמובן אנחנו יודעים שאנחנו רוצים כמה שיותר mobility כדי להוסיף לנו בעצם מהירות. אבל כבר דיברנו על velocity saturation. ועכשיו נדבר קצת על surface scattering שהוא גם כן מוריד לנו מוביליטי. יש כמה פתרונות שאנחנו משתמשים בהם היום או שיכול להיות שעובדים עליהם וכו'. Strain silicon, Miller indexes ו-different materials, נעבור על זה בקצרה. אז קודם כל רק להזכיר או לחדש את הבעיה הזאת של surface scattering, אוקיי? לא הסתכלנו על זה עד עכשיו, אבל מוביליטי יש לו, אם תסתכלו בתוך האביסים, יש עוד תלות כזאת ב-vertical field, ב-VG. אז הגייט בעצם משפיע לנו על המוביליטי. אפשר למדל את זה ככה, מיו שווה מיו 0 חלקי, זה משהו שקשור בטטה כפול VGS מינוס VT. והנה אנחנו רואים את ה-vertical field, הפילד שהולך מהגייט, שהוא גורם למהירות או למוביליטי לרדת. אז למה זה קורה? זה די ברור האמת היא שיש לנו אלקטרונים שהם רצים פה בתוך צ'אנל מאוד דק כזה קרוב לשכבה העליונה של הסיליקון ואנחנו שמים פה שדות שהם מושכים את האלקטרונים האלה כלפיהם אז האלקטרונים בעצם לא רצים ישר אלא נתקעים בסופס הזה ועושים מה שנקרא scattering אז ה-vertical field הזה הוא גורם ככל שיהיה יותר חזק יש יותר פגיעות כאלה בדופן והמוביליות נפגעת אז בשביל גם ה-velocity saturation שדיברנו עליו הרבה וגם surface scattering וגם בכלל כדי להעלות לנו את המוביליטי כי המוביליטי הוא מוגבל בסיליקון מה שאנחנו עושים דבר ראשון זה נקרא strained silicon אוקיי? אם אנחנו לוקחים גבישים שיש להם איזשהו מבנה גבישי איזשהו lattice כזה ואנחנו לוקחים חומר מסוג אחר ומקרבים אותו, מצמידים אותו לתוך הגביש השני, חייב להיות פה חיבור יפה של הגביש בחלק שמחבר ביניהם. עכשיו תזכרו שהצ'אנל הזה הוא מאוד מאוד דק, אז כשאנחנו עושים את זה, זה או מושך את הגביש של הצ'אנל ומרחיב אותו, או דוחף אותו ומקצר אותו. שני הדברים האלה נקראים strain, אנחנו ממש שמים לחץ על הצ'אנל, ומה שנורא מעניין בדבר הזה, זה משנה את תכונות המוביליטי של החומרים, אז גם עושים את זה הפוך ל-N-מוסים ו-P-מוסים, ויש לזה גם השפעות שונות. אז אנחנו יכולים לראות שמסיליקון רגיל, זה המוביליטי שאנחנו מצליחים להשיג, ואם אנחנו שמים סטריין, אז זה קורה ככה. וכבר הרבה שנים שבכל הצ'אנלים אנחנו דוחפים, חומרים שונים שנוגעים בצדדים של הצ'אנלים, בצ'אנלים מלמעלה ומלמטה, כדי לגרום להם להיות תחת הסטרין הזה ולשפר להם את המוביליטי. זהו, זה בגדול סטרין סיליקון, אתם יכולים לראות דוגמה של איך עושים את זה, שמים כל מיני חומרים פה שהם נוגעים איכשהו בצ'אנל ומשנים לו את התכונות. נושא נוסף שאפשר לעשות כדי לשפר את המוביליטי זה לשנות את החומר שהוא מהווה את הצ'אנל שלנו. אז אם אנחנו מסתכלים על איזושהי טבלה כזאת של מוביליטי אנחנו רואים שבסיליקון המוביליטי של אלקטרונים הוא 300 ושל חורים הוא 450 אבל יש פה כל מיני חומרים אחרים שיש להם מוביליטי הרבה יותר גבוה. אז למה לא להשתמש בהם ובאמת עוברים בהרבה מאוד דברים לסיליקון גרמניום למשל ליצור את הצ'אנלים וזה תלוי יכול להיות שעושים פימוסים ואנמוסים בצורה אחרת עם חומרים אחרים כל מיני תוספות שגורמות לנו לעליות מאוד גדולות במוביליטי אפשר לנסות לעשות את הצ'אנלים מקרבון ננוטובס או מגרפן שיש להם מוביליטי עוד הרבה יותר גבוה
ומהדברים האלה כבר נמצאים בשימוש, אז אנחנו עושים אמנם את הצ'יפים על סיליקון, אבל הטרנזיסטורים הם לאו דווקא עשויים מסיליקון היום. יש פה עוד כל מיני דוגמאות של, שרואים פה, למשל זה קרבון ננוטוב או גרפן, ויש פה עוד כל מיני דברים שעשויים מכל מיני שכבות שונות כדי להשיג מוביליטי נורא יפה וטוב. אז הפתרון השלישי שאני אדבר עליו בלתת שיפור במוביליות, זה בעצם הכיוון של הסיליקון. אז אם אני לוקח את הוויפר שלי, שהוא מתחיל, אם אתם זוכרים, באינגאפ כזה, משהו גדול כזה, אני יכול לחתוך אותו ככה, אני יכול לחתוך אותו ככה, ככה וכו', וזה נותן לי אינדקסי מילר שונים, בטח למדתם על זה בקורס מלאם, ומסתבר שאינדקס מילר מאוד משפיע על הצ'אנל, על המוביליות בצ'אנל. יש כל מיני טריקים גם שהוצאו כדי לעשות אינדקסי מילר שונים באזורים שונים של הצ'יפ, אולי בפימוס ובאנמוס לעשות את זה קצת שונה. אז גם זאת אפשרות לשפר את המוביליות. אוקיי. אז הבעיה הבאה שאנחנו נתייחס אליה זה בעצם בעיית ההתנגדות הטורית. אז רק להיזכר, אם אנחנו מסתכלים על טרנזיסטור היום, אז זה הצ'אנל, וכל הזמן שדיברנו על מוביליות והכל, אז דיברנו על איך האלקטרונים והחורים זזים בתוך הצ'אנל. אבל מה עם כל החלק הזה? יש לנו קונטקט מאוד מאוד ארוך, יש לנו את הסיליסייד שעוד מעט נדבר עליו, יש לנו את האינטרפייס בין הסיליסייד לבין הסורס והדרין, יש לנו את כל הדרך בסורס והדרין, ה-LDD וכדומה, וכל זה התנגדויות טוריות שצריך לעבור דרכם, שיוצא לנו, כמו שאתם יכולים לראות, סורס רזיסטנס ודרין רזיסטנס. וזה נורא גבוה היום, זה מגיע עד כדי 15% אולי יותר, כתלות באיך בדיוק בונים את הטרנזיסטור. אוקיי. את הדבר הזה צריך לקחת בחשבון קודם כל במודלים, על ידי זה ש-IDSAT יש לו איזשהו קשר בין, שקשור להתנגדות של הסורס והדרין, שגורם לו לקטון, או ש-VD קטן בגלל שיש נפילת מתח על הסורס ועל הדרין. אז מה אנחנו עושים? אז זרקתי לפני כן את העניין הזה של סיליסייד או סיליסייד. באמת מה שעושים תמיד כבר הרבה מאוד שנים, זה שאנחנו עושים תהליך שנקרא סליסידיישן, שזה אומר שאנחנו עושים איזושהי דיפוזיציה של מטל שעושה איזושהי דיפוזיה לתוך החומרים, לתוך הסיליקון, הן לתוך הסורס והדרין והן לתוך הפולי, ומשנה את התכונה שלו. לדבר הזה קוראים לו, בעצם זה סיליסידיישן נקרא, אבל לתוצאה נוטים לקרוא סליסייד, אתם רואים עם S-A ולא עם S-I, כי זה בעצם self-aligned סיליסייד. אנחנו לא צריכים שוב פעם בדבר הזה לפגוע בדיוק בנקודות המאוד קטנות האלה, אלא זה קורה אוטומטית, כי הדיפוזיה רק קורה איפה שיש מגע בין המתכת הזאת לבין הסיליקון. מה שזה עושה זה משפר מאוד את המגע, או את ההתנגדות של המגע, או את ההתנגדות בכלל של החומר של המוליך למחצה שיש פה. אז אם אנחנו רוצים שפוליסיליקון למשל יהיה מוליך הרבה יותר טוב ממשהו בצורה סטנדרטית שלו, אנחנו עושים לו סליסידיישן, יש לו מעין מתכת שמורידה לו מאוד את ההתנגדות. אפשר לראות את זה פה. אז פה זה הפוליסיליקון שלנו, זה שכבת הסיליסייד או הסליסייד שנבנה מעלה, זה אותו דבר יש לנו על הסורס והדרין. אוקיי? אז בגדול ככה עושים את זה. רק הערה אחת לגבי סליסייד, לפעמים אנחנו רוצים דווקא לעשות נגדים, כשלמשל אנחנו עושים דברים אנלוגיים, אז הנגד הכי נוח להשתמש בו בעצם זה פולי, ואני יכול לעשות איזשהו נחש כזה נורא גדול, ואם אני אעשה נחש כזה, אז אני יכול להגיע להרבה סקוורס, נכון? אם אני מדבר על R סקוור, אז יש לי הרבה L חלקי W. הבעיה היא שאני שם את הסיליסייד, זה מוריד לי את ההתנגדות בצורה קיצונית. אז בהרבה מקרים יש אפשרות לשים מסק כזה, יש אחת השכבות בעליות שלכם, שאפשר לשים סליסייד בלוק, שבעצם מונע את זה שיעשה את הגידול של הסליסייד מהמקומות שאנחנו רוצים שהם יהיו נגדים.
הבעיה הבאה שלנו זה ה-Hot Carriers או ה-Hot Electrons, אוקיי? אז תזכור את מה שקורה לנו, שיש לנו פה בעצם שדה מאוד מאוד חזק באזור של הדריין, כשאנחנו מעבירים זרם, ובגלל השדות האנכיים שיש לנו כאן מהגייט אל הצ'אנל ואל השכבת מחסור והכל פה, אז יש סיכוי כלשהו שאלקטרונים או אחרים יקפצו מעל מחסור הפוטנציאל הזה ויתקעו בתוך האוקסייד וישנו לנו את ה-threshold voltage, וזה מה שקורה בעצם, וזאת בעיית reliability. עם הזמן הטרנזיסטורים שלנו הולכים בינים יותר איטיים עם VT יותר גבוה. אוקיי? הפתרון לדבר הזה, שחלקכם מכירים גם כן מקורסים אחרים, זה ה-LDD שהזכרנו אותו קודם, ה-Light Diode Drain. אנחנו ראינו איך בונים את זה יחד עם באמצעות ספייסר, אבל מה שזה עושה, אם אנחנו שמים פה N מינוס במקום N פלוס, אז שכבת המחסור והשדה שנמצא ליד הקצה של הדרין הרבה יותר קטן, וזה אומר שהמהירות שהאלקטרונים עוברים את החלק הזה הוא הרבה פחות גבוה, או האנרגיה שהם חושבים הוא הרבה יותר נמוך, ואז זה מוריד את הסיכויים שהאלקטרונים יקפצו לתוך האוקסייד. עם זאת, עדיין חייבים לעשות את ה-N פלוס הזה, כי אנחנו צריכים לעשות אחרי זה קונטקט ולהתחבר פה לקונטקט שמגיע למטה. אז אם אני שם N מינוס פה, אז תהיה התנגדות יותר גבוהה באזור הזה. גם שמים את הסלס על פה, כן? אבל כל הדברים האלה עדיין אנחנו רוצים הרבה חומר מסוג N באזור הזה. הבעיה הבאה, שזאת בעצם הבעיה שהזכרנו שהיא אולי הכי חשובה בשנים האחרונות, זה ה-sub-threshold leakage, הזרם תת הולכה שיש לנו. רק להזכיר לכם מה זה, כאשר אנחנו עדיין לא נמצאים באינברסיה, עדיין יש לנו עדיין יש לנו נושאים מטען בתוך הצ'אנל, למרות ש-VGS קטן מ-VT, ולכן יהיה זרם כזה. הבעיה השנייה שהזכרנו, שיש לנו לא רק את הקבל שעל הגייט, את ה-C-Ox הזה, שהולך מהגייט אל הצ'אנל, אלא יש לנו קבל לבודי, ויש לנו אולי קבל לדריין, וקבל אל הסורס, ועוד כל מיני אולי. וזה אומר שהיכולת שלנו לשלוט על הצ'אנל באמצעות הטרמינל של השליטה, שזה הגייט, הוא נפגע. אוקיי? חוץ מזה ראינו דברים נוספים שקורים, כל זה אותה תופעה, זה שיש לנו roll-off ו-dibble, שאמרנו ש-roll-off זה שככל שאנחנו מקצרים את התעלה, יש לנו עוד פחות שליטה בגייט, יש לנו יותר שליטה באמצעות הדריין בעצם, והקבל הזה מקבל יותר משמעות, וב-dibble כשאנחנו עוד מוסיפים VDS על הדריין, איזשהו מתח על הדריין, ככל שאנחנו מגדילים אותו, אז בעצם ה-VT הזה עוד יותר יורד ויש יותר ליקוד. אז שלושת הבעיות האלה מאוד, בעיות מאוד גדולות, ועכשיו נדבר על כל הסולושנס האלה שרלוונטיים ועוזרים לנו לטפל בהקטנת הסאב-טרשולד ליקוד. אז הפתרון הראשון לסאב-טרשולד ליקוד והכי טריוויאלי, מה שנקרא MT CMOS או Multi Threshold CMOS. זה כמעט טריוויאלי היום, כולם משתמשים בזה, כולם עושים את זה. מה שאנחנו עושים, אנחנו מייצרים מספר סוגים של טרנזיסטורים, וזה מאוד פשוט, אם אתם זוכרים, בנוסחה של VT, זה שווה כל מיני דברים, פלוס QI, חלקי COX או משהו בסגנון הזה, נכון? אז ה-QI הזה זה האימפלנט, זה השלב הזה שאנחנו עושים את האימפלנטים לתוך הצ'אנל, ואם אתם זוכרים, היה את ה-Random Doping Fluctuations, שזה הנושא העיקרי ל-Process Variation, שנורא הפריע לנו. אבל בכל מקרה, אנחנו יכולים לנצל את זה, שבטרנזיסטורים מסוימים אנחנו שמים QI בערך מסוים, בטרנזיסטורים אחרים, QI בערך אחר, פשוט על ידי תהליך פוטוליטוגרפי רגיל ו-Ion Implementation. זה משנה לנו את ה-VT, ולכן אנחנו יכולים ליצור devices עם כמה VT'ים שונים. מאוד מקובל לתת שלישייה כזאת, IVT, Low-VT ו-Standard VT, זה יכול להיות Standard VT, Regular VT, Nominal VT, אז מאוד מקובל לתת שלושה סוגים.
הרבה פרוססים נותנים גם יותר מזה, אולטרה IVT, אולטרה לא VT וכדומה. מה שזה מאפשר לנו לעשות זה לקחת טרנזיסטור ולקבוע אם יותר חשוב לנו מהירות ואז אנחנו שמים VT יותר נמוך, או ליקג' ואז שמים VT יותר גבוה. אז זה נותן לנו טרייד אוף כזה. מה עוד, אנחנו בונים סטנדרט סלס, אוקיי? נניח בנינו סטנדרט סל של אינברטר ודואגים לזה ש יש לנו אחד כזה שהוא LVT, אחד כזה שהוא RVT, ואחד כזה שהוא HVT, וכולם זהים מבחינת הפוטפרינט שלהם. הם באותו רוחב, כמובן שהם באותו גובה, יש להם פינים בדיוק באותם מקומות, ואז מה שאני יכול לעשות בסופו של דבר, אחרי שעשיתי ראוטינג והכל, אני רואה שמסלול מסוים אני לא עומד בטיימינג, אז אני יכול למחוק את את הבחורצ'י כזה ולהחליף אותו בכזה. כמו לצורך העניין יש לי איזשהו לגו, אוקיי? נניח איזשהו לגו של 2x2 כחול, ואז החלטתי להפוך אותו להיות ירוק, אז אני פשוט מוציא אותו ומחליף אותו בירוק, וזה לא עולה לי כלום, כי הם נראים, הם זהים בדיוק חוץ מהצבע. אז אותו דבר, אלה זהים בדיוק חוץ מה-VT שלהם, אז אני יכול להחליף ביניהם בצורה קלה, במה שנקרא ECO, בתיקון לאחר שעשיתי את זה בצורה הרבה עבודה. הפתרון הבא זה body biasing. body biasing אולי הזכרנו לכם בספרתיים, מה שראינו שה-VT אפשר לשלוט עליו, או הוא מושפע ממתח הבודי, וזה שוב פעם מכיוון שיש לנו את החלוקת קבלים האלה, שיש פה את הגייט ויש פה את הבודי, ולכן יש תמסורת של המתח הבודי על הפוטנציאל של הצ'אנל. הדבר הזה בעיקרון לא רצוי, אבל מכיוון שהוא קיים, אז השכילו לנצל אותו לקבוע שינויים ב-VT על ידי משחקים עם הבודי. בפימוסים זה לצורך העניין straight forward, כי יש לנו N-Welling, ואנחנו יכולים לקחת טרנזיסטור מסוים או קבוצה של טרנזיסטורים ולשים אותם ב-N-Well נפרד שיש לו בודי וולטג נפרד. ב-N-Mosים אנחנו כבר ראינו לפני כמה הרצאות שאנחנו יכולים לעשות מה שנקרא Deep N-Well, ואז גם כן לשלוט על הבודי של בדרך כלל קבוצה של N-Mosים, בדרך כלל לא עושים את זה בדרך כלל בודד, בנפרד מכל השאר. מה שכן, בשנים האחרונות עבדו מאוד קשה כדי לגרום לזה להיות הרבה יותר חזק מזה. ואם זה המצב, אז כבר אין כמעט השפעה של הבודי, או הוא הרבה יותר זניחה ההשפעה של הבודי על המתח פה, ולכן שימוש בבודי בייס לטובתנו הוא לא כל כך אפקטיבי. השינויים ב-VT הם לא כאלה גדולים. לעומת זאת, יש משהו שנקרא Fully Depleted Ultra Thin Body and Buried Oxide Silicon Insulator, אז כל המילה הארוכה הזאת היא בדרך כלל קוראים לזה FDSOI או UTBB-SOI, ואנחנו נראה את זה עוד מעט. זה סגנון של פרוסס קצת אחר שהוא עדיין מאפשר לנו body biasing, וזה נורא מעניין לעשות את זה כל מיני דברים. הפתרון הבא זה קבוצה של פתרונות שאנחנו קוראים להם vertical dimensions, הממדים האנכיים של הטרנזיסטור. אוקיי? אז בעצם אפשר לראות כאן שה-length האפקטיבי של טרנזיסטור הוא איכשהו, ה-length של הדיפוזיה הוא איכשהו קשור לכמה דברים, שזה TOX, WDEP ו-XJ, ואפשר לתאר את VT באמצעות איזה נוסחה מוזרה כזאת, או מידול אחר של VT שווה VT long, זה VT עם ה-long channel, מינוס VDS פלוס 0.4 כפול E בחזקת ה-L המצויר, חלקי ה-length הזה, whatever הפרמטר הזה אמור להיות. מה זה שלושת הפרמטרים האלה? TOX זה ה-thickness של האוקסייד, WDEP זה עומק הדיפוזיה, ו-XJ זה העומק של ה-source ו-drain. אז אם מסתכלים על הטרנזיסטור שלנו, יש לנו פה source ו-drain, יש לנו פה שכבת מחסור של דיפוזיה, ויש לנו פה את ה-gate ואת ה-gate oxide, אז אם נסתכל על זה, זה XJ, אוקיי? זה TOX וזה WDEP. בגדול היינו רוצים שכולם יהיו הכי קטנים שאפשר,
וזה יעזור לנו לשפר לנו את את השליטה ב-VT. אז בואו נראה מה אפשר לעשות את הדברים האלה. אוקיי? אם נעשה T-Ox יותר קטן, אז נקבל Transconductance יותר טוב. נכון, אנחנו נקבל C-Ox שווה Epsilon Ox על K-T-Ox, זה אחד הדברים של K, אז אנחנו נקבל יותר זרם אם T-Ox יהיה יותר קצר. אם יש לנו XJ יותר קטן, אז יהיה לנו פחות קיבולים פרזיטיים של הסורס לדרין, ואם יש לנו WDEP יותר קצר, אז יהיה לנו פחות קיבול כאן, ויותר הפרדה יותר טובה. בואו נדבר על זה קצת יותר בפרוטרוט. אוקיי, אז אני רק מעתיק פה את הדבר הזה שראינו לפני כן, שאנחנו רוצים למזער אותו. אז הנושא הראשון ברור, ה-T-Ox, אנחנו רואים שבשנים האחרונות אנחנו כל הזמן מקטינים את T-Ox לפי דנארד סקיילינג או משהו בסגנון הזה, ככל שעושים את זה יותר קטן, אז אנחנו שולטים יותר על הגייט, בעצם ה-C-Ox נהיה יותר דומיננטי מ-C-Dep, N נהיה יותר קטן, וגם K נהיה יותר גדול. אז זה אחד האספקטים. אספקט נוסף זה ה-Shallow Junctions, זה שאין לנו שאנחנו רוצים ש-N פלוס יהיה כמה שיותר קטן וכדומה, אז אנחנו רוצים את זה כדי להקטין את שכבות המחסור, להקטין את הכיבולים וכדומה. היינו אפילו רוצים שיהיה פה מתכת במקום source to drain, זה בעייתי כי זה מייצר לנו בעצם שוטקי ברייר, שזה לא טוב, אבל יש כל מיני פתרונות וניסיונות, ובין היתר נניח לשים את הסליסייט כמו שדיברנו, יש את ה-LDD ששמים, ויש דברים כמו raised source ו-drain, שה-source וה-drain הם עומדים מעל הסיליקון והם לא מתחת לסיליקון. יש כל מיני פתרונות כאלה שהפעילו במהלך השנים וקוראים היום. מה עם WDEP? אנחנו רוצים להקטין גם כן את העומק של הדיפוזיה, אז אחד מהדברים שנוטים לעשות זה מה שנקרא retrograde doping. אוקיי, אז אנחנו שמים במקום לעשות, זה נקרא uniform doping, אני יורה ב-ion implantation יונים, וזה הולך בצורה די אחידה לאורך עומק התעלה, העומק מתחת לתעלה. במקום זה אפשר לעשות איזה משהו כזה שיש לי מעט מאוד doping קרוב לשטח, ואז הרבה יותר דופינג למטה, וזה מאפשר לנו להגיע לאינברסיה בצורה יותר מהירה וכל מיני דברים כאלה, ובאמת עושים דברים כאלה, וזה גורם לנו לעבודי אפקט להיות לינארי, זה מקטין לנו את פאנץ' טור, כי יש לנו יותר פי פלוס בעומק, ואנחנו נראה את זה עוד שנייה, וזה פחות או יותר מה שעושים עם החלק הזה של ורטיקל דימנשן של כל המימדים האנכיים של הטרנזיסטור. הפתרון הבא, והוא פתרון שלקח הרבה מאוד שנים שהתהווה, אבל כיום ברור לנו שהיא אפשר אחרת, אז אנחנו כאמור יש לנו את הדבר הזה, שיש לנו את הגייט, יש לנו את הצ'אנל, ויש לנו את שאר הדברים, למשל הבודי, ואנחנו רוצים להגדיל את זה על חשבון החבר'ה האלה. אז אחד מהדרכים לעשות את זה, זה לשים פה מספר גייטים. אם אני אעשה גייט 1, גייט 2 וגייט 3 למשל, אז אני הרבה יותר מחזק את ה-gate to channel capacitance על חשבון הכיבולים האחרים, ואני משיג N ששואף יותר ל-1. אז הדרך לעשות את זה כאמור זה לשים הרבה גייטים או multi-gate transistors. למשל, אתם יכולים לראות משהו שנקרא double gate MOSFET, שיש לי source drain, אוקיי? וזה הצ'אנל, ואני שם gate משני הצדדים שלו. אנחנו מסתכלים על זה מלמעלה, האמת אפשר גם להגיד שמסתכלים מהצד ותכף נדבר על זה גם כן, אבל אם אני מצליח לשים gate עם כל אחד מהצדדים, אז הקיבולים לצ'אנל יותר גדולים. זה נקרא DG MOSFET או double gate MOSFET. זאת הצעה שהייתה והיו הרבה מאוד מחקרים אקדמיים על זה, אני לא חושב שהגיע משהו בסופו של דבר לתעשייה. מה שכן הגיע לתעשייה זה מה שנקרא FinFET, או
אינטל קוראים לזה ה-Tri-Gate. אז הפינפט זה לבנות ממש מה שנקרא פין, אוקיי? אז הדבר הזה נקרא פין, זה נראה כמו כמו מה שיש לדג קריש על הזנב שם, זה נקרא פין, אוקיי? והגייט יושב מעליו. לגייט הזה עכשיו יש פה קבל בכיוון הזה, יש לו קבל בכיוון הזה וקבל בכיוון הזה, אז זה שלושה קבלים או טרי גייט או שלושה שערים, דומה מאוד לציור שעשיתי פה, ואז יש לי ממש שליטה טובה על הטרנזיסטור. הזרם הוא מפה לפה, כן? ככה הפינים הולכים, ומה שאינטל הצליחו לייצר ב-2011, זה נהיה סטנדרט בכל הטכנולוגיות שהן מתחת ל-20 ננומטר בעצם. אינטל עושים את זה מאז 22, TSMC, Global Foundries וכדומה עושים את זה מאז 16 ננומטר. אז זה פינפטים. נראה את זה עוד קצת. כאן אפשר לראות תמונה של פינפט כזה, אז הגייט זה הדבר הזה. הסורס והדרין הם raised source ודרין, אתם רואים שהם עומדים על פני השטח, והפין הולך מתחת, אז הזרם הולך מכאן לכאן. זה פינפט. יש כל מיני סוגים של מולטי גייט טרנזיסטורס, אז יש פה רשימה חלקית שלקחתי איזשהו מאמר בנייצ'ר ב-2011, שמראה את הסוגים השונים. אז A זה המוספט הפלנרי הרגיל בבלק סיליקון, אוקיי? SOI שתכף נדבר על זה, זה סוג של מעין דאבל גייט מוספט, ותכף נדבר עליו זה B. C זה C בעצם ו-D וכאלה, זה כבר סוגים של פינפטים. אלה שגבוהים כמו הדבר הזה קוראים להם פינפט, אלה שהם יותר נמוכים, הם רק קו אחד ולא קו מאוד גבוה, נוטים לקרוא להם נאנו וייר או סיליקון נאנו וייר, SINW, אוקיי? אז זה סוגים שונים, יש כאלה שהם יושבים על SOI שנדבר על זה תכף, ויש כאלה שלא. התחילו קצת יותר שכלולים, כמו לעשות ה-G הזה, זה נקרא אומגה גייט, כי זה נראה כמו עוד אומגה, אוקיי? יש, אני יודע, זה קוראים לו פאי גייט באיזושהי סיבה. והדור בעצם בא שהולכים לעשות זה מה שנקרא Gate All Around, GAA, Nano Wire MOSFET, זה Nano Wire, אוקיי? שהוא עובר דרך הפולי הזה, והפולי מגיע מכל הצדדים שלו. אז זה Gate All Around, יש לי ממש הרבה יותר קיבול שליטה מלאה על הצ'אנל, ושיטה נוספת שתבוא אחר כך, זה הצעד הבא, עדיין אין כאלה דברים, דרך אגב תגיד על העולם כמעט יש בפרודקשן, זה הבחורצ'יק הזה, הוא נקרא ה-Vertical Nanowire, ועכשיו אפשר לשים גייט אחד פה, ועוד גייט ועוד גייט וכו', ולעשות דברים שהם יותר תלת-מימדיים. אז זה לאן שהתעשייה הולכת היום, אוקיי? הזכרתי סיליקון אינסולטור, או SOI, אוקיי? כי זה מעין דרך אחרת שחלק מהחברות הולכות בהובלת ST מייקרו-אלקטרוניקס, אבל גם Global Foundry וסמסונג הולכים על הדבר הזה, שזה המצאה נדמה לי של IBM, וה-IBM עשו הרבה דורות של מחשבים על SOI ויכול להיות שעדיין, והנושא הוא כזה, לוקחים וייפר של סיליקון, אוקיי? אז יש לנו פה למטה את הסיליקון שלנו, מעל זה אנחנו שמים סיליקון אוקסייד, על מאוד גדול, קוראים לזה box, או buried oxide. אתם יכולים לראות את זה כאן, זה הסאבסטרייט, זה הבוקס שלנו, אוקיי? ומעל הבוקס אנחנו מגדלים עוד סיליקון, או איך שהוא מייצרים עוד סיליקון, ואז את הסורס ואת הדרן ואת הצ'אנל עושים on oxide, אוקיי? אז אין מגע, אין פה דיודה בין ה-N פלוס הזה לבין הסאבסטרייט. יש N פלוס שיושב מעל מעל האוקסייד. היו פטנטים מאוד קשים על הווייפרים האלה של הסיליקון אינסולטור, מה שגרם לטכנולוגיה הזאת שהיא קיימת די הרבה זמן, היא עוד מאוד יקרה, ולכן לא השתמשו בה הרבה. היום הפטנטים, לפי מה שהבנתי, רוב הפטנטים פגו תוקף, אפשר לקנות הווייפרים ביותר זול, אבל בינתיים עברו לכל המולטי גייט טרנזיסטורס שהם תפסו המון פופולריות. לדברים האלה יש תכונות מעניינות. אז קודם כל WDEP ו-XJ הם מוגבלים על ידי הסיליקון אוקסייד, זה לא יכול להיות יותר
עמוק מזה. אז אם אני עושה מה שנקרא ultra thin body, אוקיי? אני עושה פה את השכבה הזאת מאוד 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 מאוד, מאוד דקה, אז גרמתי ל-vertical dimensions האלה להיות מאוד קצרים, אוקיי? וזה מצוין, זה מצוין, זה מתאים לראות לו דיבל ועוד כל מיני דברים, אוקיי? אין לי body effect בעיקרון בכלל, כי יש לי את הסיליקון אוקסייד שמונע את זה, אין לי punch through, כי אי אפשר, ה-depletion layers לא הולכים מתחת לזה, והקיבולים שאני מקבל מהחברה האלה הרבה יותר קטנים. זה הרבה דברים שמשפרים לי את הטרנזיסטורים שיוצאים מפה. ב-fully depleted SOI, זה אומר שלא משנה, היה הפעם משהו שפשלי depleted, היום משתמשים ב-fully depleted SOI, ה-FDSOI הזה, הוא עוד יותר מעניין, כי מה שעושים פה, לוקחים בעצם את הבוקס הזה ומשיכים אותו כאן עם כל הוויפר, והאם חופרים חור, עושים H, אז כאן אין בוקס, ופה יש נניח P-Sub, אז אני שם, ממלא את זה ב-P+, מחבר את זה לאיזשהו VB, ואני משנה את המתח שיש לי בשכבה מתחת. בעצם מה עשיתי? אם תסתכלו על זה, יש לי פה סמיקונדקטור, יש לי פה אוקסייד ויש לי פה סמיקונדקטור, נכון? אז בעצם עשיתי איזשהו סוג של מוסר. אז זה יצר לי את הדאבל גייט, יש לי את הגייט מלמעלה, ועכשיו יש לי גייט מלמטה. אני לא עושה את זה לכל טרנזיסטור, אבל אני בהחלט יכול לשלוט על המתח שקורה לי מתחת לטרנזיסטור, ולהשפיע על VT. זה מאפשר לי כל מיני דברים מעניינים, ומי שרוצה לעשות פרויקט בזה, אנחנו עוסקים בהם. גם אין לצ'אפ בינינו. אז סתם יש פה עוד כמה שקפים שמראים לכם על ה-SRI ועל ה-Vay Source ו-Drain שעושים איתו. אוקיי, הבעיה הבאה זה ה-Gate Leakage, ודיברנו על זה לא מעט, שיש לנו קפיצות סטטיסטיות של האלקטרונים מעל מחסום הפוטנציאל של הגייט, וזה כמובן תלוי אקספוננציאלית ב-TOX וב-VG, אוקיי? לעומת זאת, אם אנחנו באים ולוקחים אוקסייד דק, אז אנחנו מקטינים את הרול-אוף, אנחנו משיגים C-OX יותר גבוה, אנחנו מקבלים סאב-טרשול סווינג יותר טוב, שיכולים להביא את N, שזה C-DAP ל-C-OX, אם C-OX הוא הרבה הרבה יותר גדול מ-C-DAP, אז N שואף ל-1, ואז S שואף ל-60 מיליבולט בדקאדה. נכון? אוקיי. אז בעיה מאוד גדולה, שהקטנו והקטנו לפי דנארד סקיילינג את ה-T-OX הזה, עד שהגענו ל-1.2 ננומטר ב-65, והזליגות נהיו נורא והיום, נהיו אפילו בסדר גודל של סרטשול ליקאג' ואי אפשר לסבול את זה, אז חייבים להגדיל את האוקסייד הזה או למצוא פתרון אחר. Okay? היה חשש ענק שבעצם הבעיה של הסקיילינג לא יהיה הממדים של הטרנזיסטורים שמתקנים, אלא העובי של האוקסייד שאי אפשר להקטין אותו יותר, אז אי אפשר לשפר את הטרנזיסטורים, או מצד שני, שמקטינים את האוקסייד ויש לנו פשוט זרמים דרך הגייט. אז הפתרון זה מה שנקרא High K Dielectrics, אוקיי? אז Higher K, או אנחנו בדרך כלל קוראים לזה Epsilon, זה אומר שה-C-OX שלנו, של C-OX, שזה Epsilon OX ו-T-OX, עכשיו לקחנו T-OX והגדלנו אותו, ולכן, מה אנחנו מקבלים? יותר Transconductance, כי K זה מיו סי-אוקס, נכון? אז אם הגדלנו את סי-אוקס, אז הגדלנו את הטרנסקונדקטנס, ו-N הופך להיות יותר קטן, כי זה גדל, אז כל הדבר הזה קטן, ובתקווה שואף לאפס, אז אנחנו מקבלים יותר שליטה על הגייט, או יש לנו סאב-טרשולד סווינג יותר טוב. אז מה אנחנו, קודם כל מה קרה, ברגע שהכניסו את ה-High-K Dielectrics, שהחליפו את ה- SIO2 ב-High-K material, אז יכלו לבוא ופשוט להגדיל פי 10 או משהו כזה את הגובה של הגייט ועדיין לשמור על אותו טרנסקונדקטנס ועל אותו C-OX שהיה לפני כן.
כמובן, מאז התחילו לעשות סקיילינג לזה, ונתקלים בבעיות דומות שהיו אז, זו אחת הסיבות שעברו לסנטרי. אוקיי, מה החומר? אז החומר הזה היה מאוד סודי במשך הרבה שנים, לקח הרבה זמן עד שהצליחו להכניס אותו, אבל בגדול זה משהו שקשור להפניום, או הפניום אוקסייד, ובין היתר גם החליפו את הגייט במקום שיהיה מפוליסיליקון למטל כדי להקטין עוד יותר את האפקטיב גייט טיקנס. אז היום בדרך כלל כשאתם מגיעים לפרוססים קוראים להם High-K-Metal-Gate, HKMG High-K-Metal-Gate. זה בגדול הסיפור הזה. אוקיי, הבעיה הבאה זה זיומי הפאנצ'טור. אז להזכיר לכם, זיומי פאנצ'טור זה מתי שיש לי סורס, יש לי דריין והם נורא קרובים אחד לשני, ולזה יש שכבת מחסור ולזה יש שכבת מחסור, ופתאום אני בא וגם שם איזשהו מתח על הדריין, והשכבת מחסור גדלה, גדלה אולי לפה, תלוי. בכל מקרה יש לי איזשהו מגע בין שכבות המחסור, ויש לי זרם שעובר מהסורס והדריין ישירות, זה מאוד לא טוב. איך פותרים את זה? אז כבר דיברנו על LDD ועל רטרוגרייד דופינג, והסברנו למה רטרוגרייד דופינג לא עובד. LDD מקטין לשכבות המחסור. SOI ראינו שזה גם פתרון, אבל משהו שעושים בבלק זה Halo Implant. אז מה זה Halo Implants? Halo Implants זה שאם יש לי פה P-Type, אז מה שאני עושה, אני יורה חורים, יורה אטומי בורון לתוך הסאבסטריט שלי בזוויות, האטומים האלה נתקעים באזורים האלה, אוקיי? והם גורמים לזה שבמקום שיהיה לי P פה, יש לי P פלוס פה. אוקיי? ה-P פלוס פה הזה הוא גורם לזה ששכבת המחסור באזור הזה והזה קטן, ואז אין לי את המצב ששכבות המחסור נתקעות אחד בשני. רואים את זה? לפעמים קוראים לדברים האלה או Halo Implants או Pocket Implants. Okay. מה הבעיה? שעכשיו יש לי בגדול הרבה יותר פיים באזור הזה של הצ'אנל. אם יש לי הרבה יותר פיים, אז אני צריך יותר מתח פה כדי להעיף את הפיים האלה ולעשות אינברסיה, ולכן גרמתי ל-VT לעלות, וזה בדיוק מה שקראנו לו לפני כן, Reverse Short Channel Effect, או RSCE, שכשהסתכלנו על זה, היה לנו פה את ה-L ו-VT, אז ציפינו לראות roll-off, אבל בעצם מה שראינו זה היה כזה דבר, אז זה היה roll-off, וזה היה RSCE. אחד הבעיות האחרונות שנדבר עליהם עכשיו זה לאצ'אפ. לאצ'אפ כבר דיברנו על זה שנוצר טייריסטו בגלל התנגדות לא אפסית של הוולינג, שזה יכול להידלק ולגרום לזרם ששורף בעצם את הצ'יפ שלנו. אז אנחנו במקום הדבר הזה אנחנו שמים body taps, PMOS, NMOS, אנחנו שמים body taps או משתמשים ב-SOI, וזה עוזר לנו עם ה-catch-up, את זה אתם כבר מכירים את זה. זה היה בגדול הדברים שרציתי לדבר עליהם בטרנזיסטורים ננומטריים. יש עוד הרבה דברים וזה מתפתח כל הזמן, אבל עכשיו יש לכם היכרות טובה עם הרבה מהתופעות, הרבה מהבעיות שנוצרות והרבה מהפתרונות שעושים, וגם לפעמים הבעיות שהפתרונות האלה